תמיד עכשיו שהוא מאוד חכם, אבל שהוא יודע קצת יותר, שהוא דוחף הרבה יותר, גם יחס של כבוד וגם יחס של תשמע, פה זה לא תל אביב. לאו דווקא לשנות בהתנהגות, לעתים בהתנהגות כמובן, כי לא טבור העולם הוא אינו תל אביב, אבל אני חושב במילים, כמה מילות מילים. מזמן, לפני המון שנים, הייתי בתאילנד, והלכתי לאיזה אי שהייתי בטוח שזהו, אין שם אף ישראלי, והייתה שם איזה מסיבה של פול מון פארטי כזה, ובאמת לא נתקלתי בישראלים, ורק כשנכנסתי למוקד המסיבה, אז גיליתי שבעצם הדי-ג'יי של כל המסיבה הזאת, בחורצ'יק בשם רני, ישראלי למהדרין. בחול המדינה זה אתה, יצג אותנו בכבוד.